מה קורה אנשים? קוראים לי אדם מרפז, זה הווידאו הראשון האמת שאני מעלה בעברית, אז אם אתם לא יודעים עליי קצת, זה כמות המשחקים, את הרנקים אתם רואים. אני אלחץ פליי בינתיים שזה יתחיל להתין את זה. עד עכשיו שידרתי באנגלית, לא שהאנגלית שלי מי יודע מה, אבל בסדר. כמו שאתם רואים, כל הגיבורים שלי כמעט רמה 10 פלוס. חוץ מכמה בודדים שזה יותר הגיבורים החדשים ולילי. לא יודע, לא התחברתי כל כך לשחק עם לילי. הייתי תמיד מעדיף דמויות אחרות. גם האמת, אני לא בן אדם כל כך שמשחק, אוהב לשחק בספורט יותר מדי. תמיד מעדיף לבצע את ההריגות ולא את הדברים האלה. טוב, אם הטעינה תיקח קצת יותר מדי זמן, אני פשוט אוותר על זה. ואני אקפוץ ישר לבחירות. אוקיי, הבחירות התחילו. כמו שאתם רואים, יש לי סיילנס, זה אומר שאני לא יכול לדבר עם אף אחד. זה לא הפעם הראשונה שעושים לי את זה, כל פעם אני מקבל את זה ליותר ויותר ימים. פעם האחרונה שקיבלתי זה היה ל-8 ימים, הפעם אפילו אני לא יודע ממה זה. אני לא יודע, אולי מישהו דיווח עליי כמה משחקים לפני זה, כי היה לי רצף של ניצחונות, ואיכשהו זה... היה לי משהו כזה מוזר, איזה משחק אחד באמצע, זה זרק אותי, הייתי צריך לעשות קוויק מאצ'ים, למרות שהיה לי עדיין את הניצחונות, אני מתכוון. לא יודע, זה היה מוזר פעם. אוקיי. אני כרגע חושב אולי לקחת את סאג'ט האמר, אבל נראה אם יש להם מישהו שמודד עם זה. בואו נגיד שאין להם איזה מישהו כמו נזיבו, או... לא יודע מי, סטיצ'יס שיכול להזיז די לשלוט עליי יותר מדי. אני אסמן פה לחבר'ה שהם יבינו איזה גיבור אני רוצה, שאני אמצא את האמר. יש לי כל הדמויות שעברו את רמה 10 והם הגיעו לי למאסטר סקין, ככה שיש לי איזה 40 ומשהו אלף גולד בלי לעשות איתו, וזה די מרגיז. בהתחלה שהתחלתי לשחק תמיד הייתי להוט לזה, כל גולד נוסף שהייתי משיג הייתי שמח, ועכשיו אני מרגיש כאילו זה מיותר. בוא נגיד אפילו אם אני אקח את כל שאר הדמויות שלי לרמה 10 עדיין יהיה לי מספיק גולד, אז מסה, אם הייתי יכול הייתי תורם את זה גם למישהו. בינתיים שני הקבוצות שלנו נחמדות, גם שלהם, גם שלנו. יש לנו שלושה אנשים בלי ריינג', כאילו הם נלחמים פנים מול פנים, אז ככה שאני אהיה יותר בטוח בזווית החברה האלה. ולהם בינתיים יש רק את סוניה שתיקח את כל הדמג', לבד היא לא תוכל לשרוד את זה, גם אם הקבוצה תגן עליה. זה בסדר, עדיין כל עוד שיש למישהו מרחק. למרות שהייתי מעדיף שהוא ייקח מישהו אחר כמו ג'נה או ואלה, ג'אנה, איך שלא תקראו לגיבורה הזאת. אני אראה לכם את הבחירה האחרונה ואני אקפוץ ישר למשחק שהוא יתחיל. אני מקווה שהוא יבחר היום ולא מחרתיים, רק שזה לא יהיה בחירת AFK. קדימה. אוקיי. אחרי טעינה שלקחה כמעט 5 דקות משום מה, הייתי בטוח כבר המחשב שלי נתקע. אני לא צריך לזוז פה יותר מדי בפחד. נראה לי אני אלך על המרחק יריעה. כאילו. שעושה יותר דמג', בוא נגיד ככה. זה מוזר לי להגיד את המילים האלה בעברית, בגלל שאני משדר כל כך הרבה פעמים באנגלית, אז אני מנסה לחשוב איך להגיד את זה פתאום בעברית. לא נראה לי חכם שאני וזגר אני אהיה פה לבד. אני אתאפס למעלה. יש להם באמת שני טנקים עכשיו, זה אומר שאנחנו והם פחות או יותר אותו דבר. אני מנסה להיות קצת גרידי פה. ישר אלך לנסות לשבור את הבניינים, כל עוד שאני יכול.
הם לא יכולים לעשות כל כך משהו כי כל הקבוצה כרגע למטה. בינתיים אני יכול לדחוף פה די בקלות חופשי. אם הם לא יבואו אנחנו גם נשבור את הבניין הזה. תפור. נשבור כל מה שיש במרחק היריעה הזה. אוקיי, הרגתי גם את הקירות שהם לא יראו, שלא יהיה להם טווח ראייה בנקודות האלה. אני מקווה שלא התקרבתי יותר מדי. אולי, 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 אולי. אוקיי, הם עדיין לא יכולים להתמודד איתנו, לפחות לא בשלב זה. פוחד שהם יעשו עליי אמבוש. וואו. וואו, זה היה מהלך מבריק, באמת, כל הכבוד להם. הם הצליחו לגרום לי להמהום, סטאנד, אני מקווה שהתרגום של זה נכון. וזה היה נחמד מבחינתם. ננסה להרביץ לאימוטל שלהם כמה שיותר מהר, הבעיה שאני מאוד איטי. אם כולם יגנו ואני אדחוף זה יהיה לפי דעתי ממש טוב. כן, אני בינתיים אציץ מה קורה פה, הם בינתיים לא עושים דמג', החבר'ה שלי מגנים יפה מאוד, ככה עוד מעט נהיה שווים במספרים פה, אני חושב שחבר'ה שלהם התחילו... להגיע לכיווני. נראה לי אני אקח איזה בנייה מוזרה אולי. לא, לא, בעצם אני ארחיב את הריינג' שלי. חשבתי לעשות אולי משהו הזוי, שלפעמים אני עושה את זה. ואני מעדיף לראות על זה מרחוק, להתמקד באינמוטול עצמו. קצת פחות ב... לראות על החבר'ה האלה כי הם ירפו את עצמם, והאינמוטול אם נשיג אותו, זה יעשה את העבודה. אוקיי, אני אעזור פה לחבר'ה, אני רואה שהם ממש צריכים את ה... אנחנו צריכים לשמור. הם עושים את זה יותר מהר מאיתנו, אז אני אנסה לשמור פה כרגע. אוקיי, האנטר ממשיך לעקוף אחריו. אוקיי, שלנו נהרוג את שלהם יותר מהר נראה לי. וואו, זה היה ממש קרוב. אני אקח פה את שני הגלובים, הלבבות, איך שלא תקראו לזה. אני מניח שאני אהיה לבד למעלה, הבחור הזה פה. אוקיי, הוא רק צריך קצת מנה. אני לא בעד לרדוף אחריו, לא באמת מעניין אותי. לא בשלב כזה, לפחות. אני רוצה להרוג אותם כי הם אשכרה יפגעו בי. אוקיי, נוריד את הדבר הקטנצ'יק הזה פה, אני מקווה שאני אצליח להרוג אולי... לא, לא נראה לי אני אספיק. אוקיי, הם עדיין לא הגיעו לפה לאזור, או אם היה לי מרחק יריעה לזה רק. אוקיי, הוא השלים את זה די טוב. תנקו את החבר'ה האלה בבקשה. אני אקח את הריפוי. אוקיי, אני ממש רואה שזה חסר לי כרגע. הפעם מתמקד בהם. אוקיי, הרגנו את הפורט הזה, זה בטוח. לא, לא, אל תתפוצץ לידי, עשה טובה. אוקיי. צריך לי לעוף מפה. לפני שעוד אני אמות, אני אלך שנייה לפאונטן,
באר, מזרקה, איך שלא תקראו לזה. חבר'ה, תחזרו אחורה. יש לנו רמה מעליהם, זה די טוב. נחמד שאתם די רוצים להרוג אותם. אוי שיט. פו. ניסיתי פשוט להגן עליהם אם מישהו יבוא. בוא נראה איפה זה בדיוק, האין מוטר. אוקיי, אני אנסה לדחוף כי אני די מצ'וקמק. מקווה שהחבר'ה שלי יגנו ואני אדחוף וזה יהיה ממש מצוין. כרגע שלהם קצת יותר חלש משלנו. אוקיי, עכשיו זה כבר נהיה יותר משמעותי. יופי, מלדן חוסם להם את כל התנועה לכיוון שלי, עוד מעט הבחור הגדול הזה יחליף מקום. הוא מחכה לריפוי, אבל הוא לא מרפא אותי משום מה. תודה רבה. אוי ווי ווי, זו טעות חמורה שלי, חמורה. זה היה ממש טעות. אני חשבתי שאני אספיק ללחוץ על הספרינט, וגם היה לי ריפוי פה, והייתי כמעט עם חיים מלאים, אבל זה היה ממש טעות. כמו שאתם רואים, אני עושה כרגע את כל הדמג' למרות שלא התעסקתי יותר לראות על הגיבורים, העדפתי לעשות דברים אחרים, כמו למשל להרוג את האינמוטו, או להרוג בניינים. אנחנו עוד מעט נהיה רמה 10, אני מקווה רק שהקבוצה שלי לא תפסיד, פתאום תתחיל למות כמה חבר'ה. אם נהיה 10 זה שלנו ואנחנו נתחיל לפתוח פער רציני. אם מישהו רק ינסה להתקרב הפעם אני אירה בו, אני לא אתן להם. אוקיי, מנה. אוקיי, הוא רוצה קצת נקודות קסם. אני מקווה שהצלתי אותו. כן, הצלתי את זגר הזה. אוי אוי, הצלתי את זגר שמה. אני עדיין כל פעם בורח לי האנגלית. נתקדם קצת, רוצה לחסל את החבר'ה האלה. שנייה חשבתי הוא ישרוד. אוקיי, זהו. לקחנו את הבוס הזה, אוי שיט, אני אחטוף את התוצאה. לא, הייתי בטוח שזה עליי. חבר'ה, תתחילו, תקם. אני אעזור פה להם, שהקמפ יעזור לנו לדחוף את זה, והפעם אני אעדיף ללכת עם הקבוצה, כי אני יותר שימושי ככה. אני יכול לבוא אפילו מהצד לבניין הזה, למרות שזה לא הדבר הכי חכם לעשות, אבל שיהיה. דגרה הולכת למות, או שלא. לא הייתי צריך לעשות יותר מדי פה. אין פה בנייה מסוימת להאמר האמת, כל פעם אני עושה משהו אחר, זה תלוי מי הקבוצה שלי, הבניין יורה עליי, שזה די רע. ביי ביי טירנדה. אתם רואים כמו שאמרתי, קורה, אנחנו מתחילים לפתח עכשיו את הפאר, יש לנו גם את הבוס וגם השגנו את הרמה 10 קצת לפני זה. אני אנסה שאף אחד לא יתקרב פה לאזור, ככה ש... נצליח להרוג את הכיף הזה בשקט. זה להרוג כל מה שאפשר. אוקיי, עשינו מספיק נזק. יאללה.
אני אבחר הפעם את ה... לא, אני אשפר את המרחק עדיין. נראה לי אני אעשה את הבנייה הזאת עד הסוף. זה גרה עוד פעם במקום לא מקום. הם הפסידו את הקיפ שם, אז זה אומר שהם תמיד יהיו צריכים לשמור על השורה, על הקו, איך שתקראו לזה. בא לי לעשות להם כאילו דלת אחורית, איך שקוראים לזה, לבוא כאילו back door, פשוט לבוא מאחורה ולהתחיל לראות על הבסיס הראשי שלהם, על הליבה, על הקור, איך שאתם רוצים שאני אקרא לזה. אני אזוז טיפה קדימה, כן, אני רוצה להיות במרחק של הקרב. לא יודע מה הם מנסים לעשות, אבל שיהיה. אוי ואי ואי, הוא עמוד שם. נלך ישר לבוסים, לאינמוטולים. אני מקווה שהם ישנו את צורה, כי הם עכשיו במקום לא ממוקם טוב. לשנייה חשבתי הוא יצא מזה בחיים. טוב, אני אלך פה לשתות במזרקה, באר, תקראו לזה, ויעזור פה מהר לחברים שלי. כן, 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 כן. אוי אוי אוי, היה להם כל כך הרבה מזל. אוקיי, כנראה כבר נגמר להם המ... לא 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 לא! אני מקווה שהחבר'ה שלי הבינו שצריך לשמור על זה. דווקא מורדן דוחף, זה לא הדבר הכי חכם לעשות. אני רואה שטרול פה מחכה בצד. שוואל. טרול. למקרה כזה בדיוק. במקרה ואם מישהו יבוא, אוקיי. הבנצ'י שלהם, המסוקים האלה, לא ישרדו את זה. אוי ביי בואי לי. תנו לי לזוז. אוקיי, שרדנו את זה. אני אהיה חייב לחזור. כן, כרגע אני עדיין עושה את רוב הדמג' פה. זה גר אחריי. טרול לא עושה, טרול לא עושה ממש מספיק דמג', אבל זה בסדר. אנחנו יכולים לנצח את המשחק אם לא נעשה יותר מדי טעויות. אנחנו צריכים גם רמה 16. אני אשתמש עכשיו בבוסט שלי פה בשביל להתקדם קצת יותר מהר, עד שכבר יהיה ממש הקרב עצמו, אני מאמין שאני אוכל לעשות את זה שוב. לא, אין לה, אני רואה שאין לה בוס פה הרבה מגן. אז הוא לא ייסוד כל כך. או, עכשיו אני אעשה את המרחקים שלי גודלים כל פעם. אז אני אגיע למרחקים עצומים. אני אשבור את הקיפ מפה. הם לא יהיו מוכנים לזה, אף אחד לא מוכן למרחק הזה. אנחנו יכולים לסיים את זה. אף אחד לא שם לב למרחקים שאני מגיע, הם חשבו שהם נמצאים בבטחה. כמו ששמת לב, הגעתי לכל מקום. אני בכוונה נמצא מפה, אני עוד מעט אגיע לקור לבד. בינתיים הוא ינקה כל דבר מסביב.
המשחק היה די קל, לא עשיתי יותר מדי. רובוטים מיניאן, חייל, משרת, בסדר? בוא ניתן פה איזה ריקוד קטן לקראת הסוף, לא הספקתי. הקבוצה השנייה פשוט לא התמקדה בי יותר מדי, כי היה להם הרבה אנשים שמקדימה, כמו מרדן, שהם היו צריכים להתרכז בו, ואוטר, וגם טרל, אז הם לא התמקדו בי, וזה אחד הסיבות פה, שלא הלך להם מי יודע מה. לא, אני רואה שעשיתי את המשימה היומית שלי. כן, אתם רואים, עשיתי את הדמג' הכי גבוה בשני הקבוצות. סיג' דמג' זה לא אומר כלום בעצם. אין לזה משמעות. מתתי פעמיים, זה בסדר, ויש לי כמעט את כל ההריגות, חוץ מאחת. תחברו את שני המספרים האלה ביחד, עשיתי את כל, את רוב ההריגות, אבל זה לא משנה אם אתה מקבל אסאסן, סליחה, עזרה, אסיסט, איך שתקרא לזה, לא משנה. או רק עשית את ההריגה המלאה. בכל מקרה, יש לי כמעט את כולם. וזהו. מה שבחרתי פה, אני עשיתי את ה... בוא נגיד את הכוח שלי יותר חזק, בוא נגיד ב-10% למרחקים. פה הבאתי לעצמי עוד מרחק התקפה ב-20%. פה נתתי לעצמי קצת אפשרות להבריא, כי אני ראיתי שאוטר לא באמת נותן לי גיבוי כל פעם שאני צריך, ואני אוכל להישאר יותר זמן בקרב. פה בחרתי את האולט הזה. אני לא חושב שהאולט השני גרוע או משהו, פשוט אם האולט השני אתה מגיע איתו לרמה 20, רוב הסיכויים אתם ניצחתם את הקבוצה השנייה, כי אתם תמיד מתקיפים את הקור, זה הורג גם את החיילים, מיניאנס, בוא נגיד שזה בשורה באמצע, וזה פשוט מנקה את זה וכל פעם עושה לו דמג' לקור, או לפחות לא נותן לו לפתח את השריון שלו, את השילד של הקור, האפשרות השנייה. אבל זה פשוט, אתה יכול תמיד להשתמש בזה, וזה עושה יחסית הרבה דמג'. הדמג' שרשום פה כרגע הוא לא נכון, זה משווה את זה לאם היית יכול לעשות את הבחירה הזאת ברמה אחת. פה אני עוד קצת שיפרתי את ההתקפה ב-25 למשך 5 שניות, אופס, זה לא אני, זה טרול. פה הגדלתי את המרחק יריעה שלי ממש למרחקים עצומים, שכל 3 שניות בעצם המרחק יריעה שלי נהיה יותר בולט. וכמו שראיתם בסוף המשחק, אף אחד לא שם לב לעד איפה אני מגיע, והם רצו אחרי כולם, שבינתיים אני עמדתי שם בפינה והם לא התמקדו בי, אז ככה ששחטתי שם אחד אחרי השני, כמו שראיתם. אין לנו הרבה יותר הריגות מהם, כאילו 7, ברור, באחוזים זה גם בסדר, אבל אין פה יותר מדי הריגות במשחק הזה, כמו שאתם שמים לב. וזהו, מקווה שנהנתם. תגידו לי איזה דמויות אתם רוצים, או אתם רוצים לראות את זה בהירולי, בקוויק מאץ', הייתי אומר טימלי, אבל כרגע אני יכול להעביר רק קבוצות מאולתרות. יש לי כל מיני קבוצות שלי ששיחקתי איתן בעבר, הבעיה שאני עובד במשך היום יום, ולא תמיד יוצא לי להיכנס בדיוק לשעות המתאימות שלהם, כי זה יותר בשעות הלילה המאוחרות. אז אני לא מצליח באמת לשחק כל כך בטים ליג. כמו שאתם רואים, אני שיחקתי בסך הכל 181 משחקים. אבל, עוד משהו שמאוד מוזר. אני משחק במשחק הזה שנה אפילו ומשהו. ובהתחלה ששיחקתי בזה, אתם יודעים, היה יחסית קשה יותר להגיע לרנק אחד. אחר כך הם איפסו את כל העניין הזה של הרנקים, ופעם השנייה זה היה פשוט קל. ואני ראיתי הרבה אצלי, אפילו ברשימה, יש להם רנק אחד פה די בקלות, הנה אפילו זה גם בטימלינק, שזה בקבוצות, הנה עוד אחד. יש לי פשוט די הרבה שהם הגיעו לזה, אז נראה לי שפשוט שינו את החוקים לזה, זה נהיה הרבה יותר קל. אני מקווה שיהיה רמה מעל זה, מאסטר, כמו שהם הבטיחו, ולא משנה. ניפגש בקרוב, ביי ביי.